מה זו הטלית הזאת, אליהו? כן, תסביר לקהל. הטלית, כפי שאתם רואים, בעיצוב מיוחד. פתח אותה לקהל. לקהל הרחב, טלית. כן, זה טלית צמר מפוארת לחתן, ואליהו יתעטף בה. מה הגובה שלך, אליהו? בוא נראה את ה... זה טלית שמתאימה עד... מטר שבעים וחמש. מטר שבעים. כן, שים אותה עליך, נראה. יתעטף בה. ניתן אגב להוסיף לטלית הזאת, מי שרוצה כתר עם השם, להוסיף עלה יפה, אנחנו אפשר גם שיהיה לו מזל טוב.